עולם שלם בחוץ שאני לא יודעת עליו שום דבר. כשהעסק מסתבך, כל ילדה צריכה את אימא. מתוקה שלי, אני אהיה לצידך אם זה מה שאת רוצה, וביחד נסלול את כל הדרך לפסגה. אולי נעשה את זה דרך הטלפון? אני פשוט לא יצאתי מהדירה מאז שמרלין מונרוך עם צנה קומפלט. היי מאמא, היי תני מבט סביב, דור חדש נולד ויש לו גרוב מגניב. היי מאמא, היי צי כבר מהבוץ, משהו בך יודע שכבר בא לו לפרוץ. איזה מסוף סוף סוף להיסטוריה, הזמנים השתנו זה מוגש, זה אולי מבלבל בתיאוריה, אבל היום נפתח לך תו חדש. ותתקדמי את הסוף לסיסטי, נפרגן לנו נשנוש נחמד. היי מאמא, היי תני קפיצה קטנה, טרייסי לא רקדתי כבר 30 שנה. יש לי 10 טון של משי סינתטי בפנים. שלום מיסטר פינקי, אני טרייסי. הנה הכוכבת החדשה שלי, במציאות את לראית הרבה יותר גדולה. מיסטר פינקי, מצאת את הבחורה אקסטרה נכונה לחנות האקסטרה אקסטרה אקסטרה לארד שלך. אבל טרייסי, אל תגידי לי שזאת הסוכנת שלך. היא נראית כמו אחותך הגדולה והמהממת. אוי, מיסטר פינקי, אתה מסובב לי את הראש. האמת שאני לא אחותה הגדולה והמהממת, אני פשוט... 54WD 60,000. או מה, שחיתי בלוטו. בואי תיכנסי ונסגור את העסקה. בייבי, תראי אותי, אין עוד פרגיונת מתוקה שכמותי. היי טרייסי, מה עוד אפשר לרצות? אין כמונו צמד חמד שפצצות. היא פצצה, בהיסטוריה כבר מונח לרגליי. זה תירוף, זה ריגוש, זה אופוריה, גם לא לבריג'ידה קטנה עליי. אני שייכת על הסיסטים, או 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 או, אם אני כפס עכשיו לסיסטים. איך קרה? איך קרה? ואם החם, בוערת אין, מאוד אוכל.
כבר